זהו פלמוליב, נוזל הכלים בעל עוצמת הניקוי הגבוהה ביותר. אתם יכולים להשיג אותו גם בבקבוק השקוף. פלמוליב לכלים מעדן את אור הידיים ושומר עליו בכל שטיפה. פלמוליב, מבריק בניקוי עדין לידיים. נון בית, לא כל נוזל כלים בבקבוק שקוף הוא פלמוליב. מבצע קיץ הענק של מקדונלדס וקוקה קולה יוצא לדרך. מקדונלדס אקשן! קונים ארוחה מוגדלת במקדונלדס, מגרדים וזוכים מיד! מיליון פרסים וכל אחד זוכה! 1,000 אופני ירים! מאה מערכות רוק משין! 50 טיסות זוגיות לחול! וזאת רק ההתחלה. תיכנסו להגרלת מספר המזל ותוכלו לזכות בפרס הגדול. שני רכבי שטח הונדה סי-אר-וי. מקדונלדס אקשן, מיליון פרסים וכל אחד זוכה. פרסומת זו משודרת בסטריאו. תקשיב רגע לרמקול הימני שלך. ועכשיו לשמאלי. לא שומע הבדל? כנראה אין לך סטריאו. גרונדינג מציגה. טלוויזיית ניקן סטריאו 21 אינץ' רק 1,690 ש"ח ו-6 שנות אחריות. מקבוצת פיילוט. מה אתם רואים כאן ואת האותיות הקטנות? עכשיו כולם יכולים לקרוא את האותיות הקטנות ולראות שרכיבים טבעיים בלבד יש רק במשקה משפחתי אחד, פריגת. הבחירה טבעית, פריגת, פריגת. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and your dreams that you dare to dream really do. אזורים, מובילה את תרבות המגורים. I get a kick, yes, I get a kick. It's definitely the best beer in the world. מסתבר שזו הבירה טובה בעולם. ווינר טאקו, חטיף גלידה חדש של שטראוס. קודם כל, ופל פריך. אחר כך, שוקולד ובוטנים. גלידת ונילה שירה ושכבות שכבות של קרמל. ווינר טאקו, טוען אותך מחדש. ווינר טאקו של שטראוס. רייד, קוטל חרקים ידי בניחוח נעים. היי, אף, מי שלח פרחים? אין לי אף מושג. רייד, החרקים מתים עליו מיד. כשאת מוסיפה אקונומיקה לכביסה לבנה, את לא פוחדת שאולי זה יקרה גם לך? אל תפחדי, קחי קליה, עם החותמת שמבטיחה שאין בה אקונומיקה, באחריות. קליה מסירה כתמים ומלבינה טוב יותר מאבקת כביסה לבד, ושומרת על עמידות הבגדים זמן רב יותר. כשאת פוחדת להשתמש באקונומיקה, קחי קליה, על אקונומיקה שמלבינה טוב יותר, בלי פחד. ענק מוצרי החשמל שכבש את אירופה עכשיו בישראל. מרדונה מדיו קמפו, ומו דייגיטו כסם פרי אל עשר. תמוד פנטו את המרדונה, מרדונה, לוקה צ'מות אין אליניה, צ'מות אין אליניה, לוקה בטיטוטה, בטיטוטה, זה לוקה, מרדונה, מרדונה, סקבה, מרדונה, טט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 
לא יורדת בבת אחת? אין בעיה, יש סילית קומקומים, שופכים פעם אחת ואין אבנית. סילית קומקומים, מסיר אבנית ללא מאמץ. גבירותיי ושחייניי, מקצה 15 מטר תינוקות עומד להתחיל. במסלול המרכזי, בגד הים החד פעמי, הגיס ליטל סווימר. למקומות, עיקון. זינוק יפה להגיס. הגיס ליטל סווימר שומר שלא יברח שום דבר. הוא אינו מתנפח במים כמו החיתולים הרגילים, ואפשר גם לקרוע אותו מהצד. הגיס מוביל, וכן, יש לנו מנצח. בגד הים החד פעמי של הגיס, הגיס ליטל סווימרס, בגד ים חד פעמי. חולה על המראה הרטוב שלך. קלינט איסטווד בצרות? יש רק אחד שיכול לעזור. קלינט איסטווד, קלייד, צרות פתרות, שבת, שידורי קשת. רביעי, ברוס וויליס. מפיקיות 3, רביעי, 9:20, ערוץ 2, תל אביב.
מחר, כל מי שחלמתם לראות בתוכנית אחת. אנדריה בוצ'לי, אורנה בנאי וארז טל. יאללה, סחרור, את העמוד השדרי. דודי צפיר. הייתי אומר לכם רק מילה אחת. אייל גולן. יש! ואנו שפלן. הכוכבים הכי גדולים בתוכנית ענקית אחת. בשידור חי, מחר בתשע ברשת. לעתיד חסר בעיות. מגיע בעיה מהעבר. We need no passion. סילבסטר סלון, וויסלי סנייפס, סנדר בולוג. במרווח שחוצה את גבולות הזמן. איש ההרס, מחר, 10:15, ברשת. ביום ראשון, מסע עולמי ללאוס. מסע לעולם התוכן. מסע עולמי עם אייל פלד. ראשון, 8:30, ערוץ 2, תל אל. ראשון בפותחים שבוע, חגיגת סיום העונה. איזה תהפוכות. אמנון הולך לתת לכם את הפרס הגדול. טיול חלומי ביורו דיסני. ותרגיל ההיעלמות המסתורית של אמנון לוי. הולך להתבצע פה דבר שאף פעם לא עשו במדינת ישראל. לצחוק כל הדרך אל הקיץ בפותחים שבוע עם אמנון לוי. ראשון, 9:05, ערוץ 2, תל אל. יש לכם עוד יומיים להתכונן. זה בוחן בטח. על הפרקים החדשים של זבנג. אני רוצה שתשננו אותם. שבת 8:30. שתלמדו אותם. שבת 8:30. ושתכתבו לי סיכומים שלהם. שבת 8:30. יום טוב. קודם זבנג, אחר כך שמש. העונה החמה שבת.